טוב, היוש לכולם. אז אני קניתי את הספר ואני אתחיל להראות לכם מוצרי טיפוח. אני קניתי את הדבר הזה. זה כאילו כזה דבר. נראה מגניב ברמות. אני הולכת לנסות את זה. בואו נראה רק זה יצא. ככה אנחנו נתחיל על זה. וואו. בואו נראה אם זה נעים באמת. וואו, איזה נעים זה. זה מושלם ברמות, ממש אהבתי. מדרגת את זה 10 מתוך 9 מתוך 10. כי זה לא הכי טוב, אבל זה גם ממש טוב. יש כאן קטן וגם גדול.